להתאחדות לכדורגל, הטוטו מזרים להתאחדות לכדורגל 80 מיליון שקלים בשנה. והיום הטוטו מאיים להפסיק זאת בעקבות פרשת מכבי פתח תקווה. על כך הדיווח של אלמוג בוקר. על המגרש זה היה משחק תחתית לוהט בין הפועל באר שבע למכבי פתח תקווה. ביציעים אלה היו 10,000 מועדים נגד איש אחד. יושב ראש ההתאחדות אבי לוזון אמנם חרג ממנהגו ולא הגיע למשחק של קבוצתו, אבל גם זה לא הפריע לקהל להפוך אותו לאויב של הכדורגל הישראלי. אבי לוזון צריך להתבייש לו על כל מה שהוא עושה, צריך להעיף אותו. באתי היום כדי לראות את באר שבע מנצחים ואת מכבי פתח תקווה יורדים ליגה. לוזון, אתה מושחת. הנה תקציר הפרקים הקודמים. ביום ראשון החליט בית הדין של ההתאחדות לכדורגל לדחות את הורדת 3 הנקודות ממאזנה של מכבי פתח תקווה לתחילת העונה הבאה. עונש שקיבלה אחרי ששניים מעובדיה תקפו את שחקנה של הפועל חיפה עלי חטיב. האוהדים ובעלי הקבוצות האחרות טוענים שבית הדין הקל על פתח תקווה רק בגלל יושב ראש ההתאחדות, שמשפחתו מחזיקה בבעלות על הקבוצה. אם זה היה קורה הפוך, היו מורידים אותנו כבר ליגה. בגלל שההתאחדות מושחתת, הכל הם עושים, מה בראש שלה הם עושים. והיה גם משחק על קר הדשא. עדיין שבחון, והכדור בפנים, שער של שבחון. למכבי פתח תקווה לא עזרה החלטת בית הדין ובמשחק הקריטי במאבק נגד הירידה. היא הפסידה 1-0 להפועל באר שבע וירדה אל מתחת לקו האדום. גם אוהדי חיפה עם באר שבע, כולם נגד לוזון, נגד ההתאחדות. אנחנו לא ניתן לו להמשיך. גם אם לא בנקודות, נוריד אותו בספורטיביות. המשחק נמשך הבוקר גם מחוץ למגרש. השרה לימור לבנת ויושב ראש מועצת האימורים הודיעו כי הם אינם מתכוונים לשבת בחיבוק ידיים, כשהכדורגל הישראלי פושט את הרגל. צריך לעשות שם סדר, צריך לתת לציבור וגם לספורטים את התחושות שהחלטות מתקבלות ללא משוא פנים, חפות משיקולים זרים. בכוונתי להביא לאישור דירקטוריון הטוטו החלטה דחופה על הקפאת ההסכם השיווקי עם ההתאחדות לכדורגל. עד לסיום הליגה נותרו 4 מחזורים. בינתיים את הנקודות שנשארו אתמול באצטדיון וסרמיל הקבוצה של לוזון כבר לא תקבל בחזרה, גם לא מבית הדין. קניות עם ילדים, זה